זה היה סתם יום רגיל. חזרנו מיום הולדת של בני דודים. עוד היינו אמורים לנסוע לתל אביב, אבל התבטל. שמחתי, כבר תכננתי ללכת לישון לאיזה שעה. התקרבנו לדלת, התאמם היה על הידיים שלי. אבא הכניס את המפתח לדלת. כל מה שחשבתי עליו היה איך אני ישר הולכת לחדר שלי לישון. הדלת נפתחה. ענן שחור ענקי וסמיך יצא מהדלת. אי אפשר היה לראות כלום. מפי אחותי נשמע הצרכה. אבא ואמא רצו פנימה, שהפה שלהם מכוסה בקצה החולצה. הם נעלמו לי, לא ראיתי אותם. הדבר האחרון ששמעתי היה, תחזיקי איתי תמר, אל תתני לו לזוז. השן שחור המשיך לצאת מהבית, והשניות האלה שהם היו בפנים, נמשכו כמו נצח. שמעתי את אמא צועקת, זה מהחדר של אופרי. חדר שלי? מה הולך שם? אבא בלי לחשוב הרבה רץ ותפס את צינור ההשקיה ושוב נעלם בהשן השחור. בגלל הצינור, מה שלא נשרף היה רטוב. לא ידעתי מה לעשות, מה להגיד, על מה לחשוב. הם עדיין בפנים, שיצאו כבר. איתמר התחיל לבכות. אמא יצאה ואמרה, זהו, זה נגמר. צמרמורת עברה לי בכל הגוף. נכנסתי לאט לאט פנימה. הכל עדיין חשוך. היו רק כמה חריצים בודדים של אור. הספות שחורות והתקרה השחירה. כל הבית מלא באפר. התקדמתי במסדרון שפתאום היה נראה מפחיד יותר ממה שהוא היה. עמדתי ליד הדלת של החדר שלי, פחדתי להיכנס. נכנסתי לחדר שלי, השולחן, הארון, השטיח, התמונה, המתלה של התיקים. הכל נשרף, נמס, נעלם. התקרבתי לשולחן, נשימה חנוקה יצאה מהפה שלי. שני אלבומי תמונות מכיתה א', עוד ראו את השאריות שלהם. זה היה קצר חשמלי. דברים התחילו להרם בחצר. כל החפצים והרעיתים המוכרים לי כל כך טוב היו בחוץ, בגינה. הכל מכוסה שחור. הרבה חפצים נזרקו לפח, בגדים נהרסו, אבל בעיקר שחור, הרבה שחור מסביב. הגיעה חברת הניקיון, נקטה וצבעה הכל מחדש. הכל התחיל ממנורה קטנה ומקצר חשמלי. חודשים אחרי זה עוד נשאר הריח של השריפה, ועוד חודשים אחרי זה הייתי מסתובבת בבית לבדוק שהכל מחובה. וכן, באו רגשות האשם, הרי הכל התחיל מהחדר שלי. אז נראה לי שאפילו אם זה סתם יום רגיל, אי אפשר לדעת מה יקרה שתפתח את הדלת.